שם הריקוד, הדמיון שלי, שר את השיר, שיר לוי, ריקוד חדש, פנים אל פנים, הבן עם הגב למרכז, הבן בשמאל, הבת ברגל ימין, מתחילים. פתח, סיבוב, עלייה, תימנית לאחור על קו המעגל, ממשיכים על קו המעגל, לחסונים, 1, 2, 3, 1, 2, 3. כפיפה אל הבת ולבן לקרוך, תימנית לאחור, 2, 3, ונפרדים, 1, 2, 3, ו-1, 2, 3. פנים על קו המעגל. הבן נכנס פנים, הבת יוצאת החוצה, בפתח וסכל, פתח וסכל, תימנית, 1, 2, 3. מפה אנחנו מבצעים דו סי דו, כשהחזית קדימה בחילופים, 1, 2, 3, ו-1, 2, 3. בסוף הדו סי דו, פנים למרכז. נכנסים למרכז המעגל, אחרי הבן, הבן ברגל ימין, הבת ברגל שמאל, 1, 2, פונים החוצה, יוצאים אחרי הבת, 1, 2, 3, וחולפים אחד את השני, הבת אחורה, הבן קדימה, 1, 2, 3, ולאחור, 2, סגור. בואו נעשה את כל הקטע הזה של ההליכה, אחד אחרי השני, פתח וסכל, מבצע את זה, ופתח וסכל, תימנית, דו סי דו, ואחת, שתיים, שלוש, אחרי הבן למרכז, נכנסים זקוף אחת, יוצאים אחרי הבת, עוברים אחד את השני, הבת אחורה, הבן קדימה, 1, 2, 3, לאחור וסגור. חלק שני, מפה אנחנו שנינו ברגל ימין, משקל, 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 עלייה, לאחור, 2, 3, תימנית בימין, סיבוב שמאלה, 1, 2, 3, בסוף הסיבוב, מגיעים גב אל גב, ידיים מאחור, ושוב ברגל ימין, אותו דבר, אל גב אל גב, משקל, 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 עלייה, לאחור, 1, 2, 3, ו-1, 2, 3. מפה אני מושך את הבת אליי על קו המעגל, 1, 2, 3, מחליף את היד, ממשיכים הצידה, ימין, 2, 3, ולאחור, 2, 3, והפנים למרכז. בואו נעשה את הכל מההתחלה עד לפה, 3, ומשקל ועלייה, תימנית, 2, 3, ועל קו המעגל, כפיפה אל הבת, לקרוך פנימה את הבת, ונפרדים, ואחת, 2, 3, 1, פתח סכל, ופתח סכל תימנית, דו סי דו, מסביב למרכז, זקוף, 1, יוצאים, עוברים אחד לשני, 1, 2, 3, 1, חלק שני, ומשקל, משקל עלייה, לאחור, 2, 3, תימנית סיבוב, בסוף הסיבוב גב אל גב, עוד פעם משקל, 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 משקל עלייה, לאחור, מבטים, מושכים את הבן, ממשיכים, פנים למרכז, ואחת, 2, 3. יפה. פזמון. כשנינו ברגל ימין נכנסים, ב-1, 2, סיבוב של הבת, והבן נכנס פנימה. יוצאים בימין, 1, 2, 3, מסובבים ביד שמאל, סיבוב שלם, פנים החוצה, שנינו, הבן מושיט את יד ימין מאחור, מצרפת את היד, וכשאנחנו עם הגב למרכז, ממשיכים בימין, סיכולים, 1, 2, 3, וחצי סיבוב של הבת, שוב ביד שמאל, ופנים למרכז. מתקדמים לבד, פתח, סכל, ופתח, סכל. יד ביד, אנחנו עומדים על קו המעגל, קטע אחרון, פתיחה בימין, 2, עלייה, 1, 2, 3, ועוד 1, 2, עלייה, עומדים על קו המעגל. סיום הריקוד, נפרדים ימינה, בן פנים, החוצה, הבת פנימה, הצידה לאחור, משקל, הבת מסתובבת אל הבן בסיבוב בשני צעדים, והבן מתקדם אל הבת בשני צעדים, כזאת, 1 ו-2. הבת עשתה סיבוב בשלושה צעדים. מתחברים אחד לשני וממשיכים בסיבוב, 1, 2, 3, ו-1, 2, 3. לסוף הריקוד, תודה רבה לאביבית, שם הריקוד, הדמיון שלי, מוזיקה. הסתובבתי בכל העיר עד שכבר ניפגש היום, השארתי את המצלח בבית שלא נתרסק פתאום, משתדל לשחק אותה עסוק במה שהוא חשוב באמת, אני הולך ישר, הלב כפוף, הלילה כמעט כבר מת,
עכשיו השמיים יחיזו מלחמה גם לי שנרצה ואין לי את הידיים שלך יותר כדי לתפוס מחסה לתפוס מחסה והדמיון שלי יכניס אותי לכל לחשוב רק עלייך הוא מרחיק בכוונה למרות שטוב לי יותר בלעדייך אני בורח גם שלא בא לי שקם וצרה לי זה קצת יותר מדי הסתובבתי בכל העיר לא פספסתי אף מקום השארתי את המציאות בבית שלא תתנפץ פתאום ממציא כוחות שכבר אין לעשות שום הוצאת בדרך אני הולך ישר השבילה כלום מחושך ומלך עכשיו השמיים יחיזו מלחמה גם לי שנרצה ואין לי את הידיים שלך יותר כדי לתפוס מחסה לתפוס מחסה והדמיון שלי יכניס אותי לכלא לחשוב רק עלייך הוא מתחיל בכמנה למרות שטוב לי יותר בלעדייך